Dr. Arni Markus. Dr. He researched the implementation of sustainability education. שמי דוקטור ארני מרקוס. אני איריס מרקוס, אשתו. הדוקטורט שלי הוא דוקטורט בגיאוגרפיה, נעשה בפקולטה לגיאוגרפיה באוניברסיטת קלוז' נפוקה. הנושא שחקרתי אותו הוא בתחום החינוך הסביבתי, ומדבר למעשה על ההשפעה של בתי ספר ירוקים על אוריינות סביבתית של תלמידים בבית ספר יסודי. אבל אבי ואמי ילידי רומניה, אבי מבוקרשט ואמי מיאש, כך שלעשות את הדוקטורט באוניברסיטת קלוז' מבחינתי זה סוג של סגירת מעגל. אני מנהל בית ספר הגפן, שהוא בית ספר ירוק מתמיד ברמת גן, מזה 15 שנים. התואר הראשון והשני שלי הם במדעים מדויקים. בית הספר שלי הוא בית ספר שזכה להכרה כבית ספר ירוק, בית ספר ירוק מתמיד, ובנוסף זכה לפרס מטעם שר החינוך כבית ספר שנושא על דגלו מצוינות בחינוך סביבתי. אוקיי, שמי דני שנקר. אני יחד עם אבישי טל מנהל את המרכז ללימודי תארים גבוהים בחו"ל מזה 18 שנה. יש לנו קבוצה של למעלה מ-160 בוגרים בלימודי הדוקטורט בחו"ל, 150 מהם באנגליה, ועוד 10 אנשים מרומניה, ואנחנו כיום עומדים עוד מעט לחגוג להם את קבלת התואר. במסלול הנוכחי של לימודי הדוקטורט למדה גם רעייתי שתחיה, דוקטור שוש שנקר. יחסית מעט מאוד מדינות עושות תוכניות של דוקטורט שיוצאות קבוצות שלמות ללמוד יחד. הבסיס המשותף הוא מתודולוגי לכולם, ואחר כך כל אחד מקבל את המנחה שלו ואת הפקולטה שלו, ועושה את עבודת הדוקטורט ישירות עם הפקולטה וישירות עם המנחה שלו. ואחת לשנה, פלוס השתלמויות נוספות, נפגשת כל הקבוצה יחד להשתלמויות ולחיזוק ולתמיכה של מהלך הדוקטורט עצמו. את התוכנית הזאת התחלנו באנגליה, ולפני 5 שנים מכרנו אותה במרכאות גם לרומניה, לאוניברסיטת קלוז' UBB, שהיא אחת האוניברסיטאות הטובות באירופה. היא מדורגת כבר בין ה-500 הטובות בעולם. משלחת מכובדת מאוד של רקטור האוניברסיטה, פרופסור פופ, סגן הרקטור וראש בית ספר לחינוך ופרויקט הדוקטורט של הבית ספר לחינוך, פרופסור וסילי קיש. Babeș-Bolyai University is the oldest, the most complex and the biggest university in Romania. Founded in 1581, it's now the greatest, the biggest university, counting more than 45,000 students, professors and other kind of staff, 21 faculties. כי המוטו שלנו שאין לאף אחד בעולם מונופול על ההשכלה. ההשכלה צריכה להיות פתוחה לכולם, היא צריכה להיות נגישה לכולם, אנשים צריכים להתקדם בלימודים, וכל מי שרק יכול ורוצה להצטרף לתוכנית מהסוג הזה, טוב שיעשה את זה, כי התוכנית מיועדת לאנשים מבוגרים. הגיל הממוצע של אנשים מבוגרים אצלנו הוא מעל 50, יש לנו אפילו סטודנטים בני 70, שבגיל הזה החליטו לממש את החלום, וסוף סוף הם מסוגלים לעשות את זה, ויש לא מעט כאלה. אבל אנחנו מאוד גאים במהלך הזה, מכיוון שאנחנו נותנים לאנשים בדרך הזאת גם להגשים חלום שרץ איתם במשך 10 שנים.
סוג האנשים שבאים לתוכניות מהסוג הזה, הם אנשים, קודם כל אנשים שצריכים לעשות את זה, שהמכללות מחייבות אותם לעשות את התואר השלישי, ואין להם אפשרות לעשות את זה בישראל. סוג שני של אנשים זה אנשים שרוצים לחזור לממלושן שלהם, למולדת. יש הרבה אנשים שעשו את זה, שהם ילידי מדינות אנגלוסקסיות שעשו באנגליה, אנשים שלמדו את התארים הקודמים ברומניה ורוצים לחזור חזרה, לעשות תואר שלישי שם. סוג נוסף של אנשים זה אנשים שלא מצאו פקולטה מתאימה בישראל. האוניברסיטה הזאת למשל מציעה 21 פקולטות. ולא תמיד ניתן למצוא מנחה, ולעיתים המנחה עוזב את הדוקטורנט באמצע. ולשתי האוניברסיטאות, בחוזה שאנחנו חותמים איתם, יש העניין הזה שאם מנחה אחד עוזב, מכל סיבה שלא תהיה, האוניברסיטה חייבת למצוא לסטודנט, לדוקטורנט, מנחה אחר. בעיקרון, פתרנו את נקודות החולשה הקיימות בכל העולם לנושא של לימודי דוקטורט. היא בעיה של מנחים, בעיה של החלפת מנחים, בעיה של המשכיות ובעיה של זמן. מחקר טוב הוא מחקר שמסתיים בזמן סביר, ב3 עד 6 שנים, אחרת הוא מאבד את הרלוונטיות שלו. It's a privilege for me to come here in order to be able to give these diplomas to the very dear doctors of our university. Our university is very proud of its foreign relations. Gentlemen, Dr. Judith Hadari. She researched the perceptions of Jewish and Arab physical. שמי יהודית הדרי, ואני מרצה במכללת אוהלו שבקצרין. התואר הראשון שלי היה ממכון וינגייט. התואר השני שלי עשיתי באוניברסיטת חיפה בחינוך. ועברו כמה שנים וחיפשתי תוכנית שתתאים לי לקצב העבודה, לחיים שלי בכלל, כדי להשלים את התואר השלישי. בשבילי זה סגר איזשהו מעגל בחיים. ההורים שלי הם ילידי רומניה, ואני ילידת הארץ אמנם, אבל הם תמיד סיפרו לי על המקום הזה, וחזרתי ללמוד את התואר השלישי בארץ מוצא הוריי. קוראים לי עינב הדרי קיסוס, אני הבת של יהודית הדרי, שמקבלת היום את התואר דוקטורט. יש דבר אחד שאמא לימדה אותי, זה שאין דבר העומד בפני הרצון, והיא לא רק לימדה, אלא היא גם הוכיחה. בזה שאנחנו כאן היום בעצם מקבלים יחד איתה את התואר. עכשיו, אני בחודש 9, עתידה להוליד את הנכד השביעי של ההורים שלי, את הילד הראשון שלי. מקווה שהוא גם יגיע להיות דוקטור יום אחד. דוקטור חגית לוי. Parents, perception, and their Dr. Carmela Shalev, my colleague. שמי כרמלה שלו, דוקטור כרמלה שלו. אני מורה בישראל. בעיקרון אני מורה לחינוך גופני, שעשתה עכשיו גם שדרוג בעקבות כל הנושא של התואר למחנכת, ומלמדת גם תרבות ישראל. ביתי הגדולה היום מקבלת את הדיפלומה בעריכת דין, אז כך שהיא נמצאת כרגע בירושלים. בני הצעיר שהתגייס לפני חצי שנה מסיים היום קורס במודיעין שדה, אז הוא נמצא כרגע עם אבא שלו בסיום קורס לקבל את הסיכה של הקורס, ואני פה מלווה על ידי ההורים. ואבא שלי מגיע מרומניה, והוא היה שם בתקופה לא כל כך טובה של תקופת השואה, ופשוט סגרתי מעגל.
מעגל שמצד אחד ברחנו משם, ומצד שני אנחנו נמצאים שם, ונמצאים ובגדול וגם לומדים. Very good friend, Dr. Shaul Kohan. Meta-Terra, a political entity devoid of territory. מירי שחם, עשיתי דוקטורט באנגליה, באוניברסיטת אנגליה רסקין. אני דוקטור יהודית עוד כהן, אני גם כן עשיתי את הדוקטורט שלי באנגליה רסקין, באנגליה. היום אני ראש החוג לאנגלית במכללת אוהלו בקצרין. החברות שלנו בצוות מתבטאת בכמה דברים. קודם כל, אנחנו מלווים כל דוקטורנט מהצעת המחקר שלו ועד לסיום התואר. אנחנו מלווים אותו בשני היבטים. היבט אחד זה ההיבט האישי, לגבש איתו את הצעת המחקר, לעבוד איתו על המחקר שלו, וההיבט השני זה היבט של סדנאות קבוצתיות, שאנחנו מקיימות בהתאם לשלבים בדוקטורט. סדנאות בנושאים המתודולוגיים, סדנאות בנושא כתיבת דוקטורט, סדנאות בנושא בניית מחקר וכו'. מסע של דוקטורט זה מסע של 3 שנים, כותבים במהלכו ספר של 250 עמודים. זה לא משהו שהאדם רגיל אליו, לא משהו שגרתי, דורש הרבה מאמץ, התמדה ונחישות, ויש רגעי משבר בדרך. ואנחנו פה, גם יהודית וגם אני, בשביל לתת תמיכה גם בהיבטים האלה, ולעודד את האנשים, בעיקר בסוף המרתון, כשכבר הלשון בחוץ, וידוע שסוף המרתון זה החלק הקשה יותר. Dr. Tzipi Kedar, Dr. of Education, Dr. Tzipi Kedar did an excellent work about school art projects facilitating motivation among elementary school children. Dr. Kedar, please. Is Dr. Hananit Loifer-Pellet, Doctor of School of Education. The effectiveness of mentoring in the field of social education. Dr. Yehuda Meirod, international His thesis is Leadership Under Siege, the Impact of the Intifada Trials on IDF. יהודה מאירות, הדוקטורט הוא במדעי המדינה, יחסים בינלאומיים, ונושא הדוקטורט זה תיאוריית הראש הקטן. למעשה, אם אפשר לתמצת את זה במשפט אחד, הרעיון המרכזי אומר שככל שהמפקדים ייתנו פחות גיבוי לכפופים להם, כך בקרב הכפופים תופעת הראש הקטן תהיה נפוצה יותר. המנחה שלי היה פרופסור וסילי פושקש, שהוא למעשה היה איש הקשר של הממשלה הרומנית עם האיחוד האירופי. חוץ מהיותו פרופסור בפקולטה להיסטוריה ופילוסופיה באוניברסיטה של קלוז', הוא היה איש הקשר של הממשלה הרומנית לאיחוד האירופי. He was the first one, Dr. Paul Farkas. Roswell, the Jewish dimension, plays Paul come together. Sitting here today with us are my fellow 9 doctoral graduates
pioneers of a fruitful Israeli-Romanian doctoral program, which was set off almost 4 years ago with Babeș-Bolyai University, considered being one of the leading universities in Romania. The unique nature of this group and its interrelationship with the university was apparent from the beginning of our mutual journey. Dr. Hannah Kovel, please. חנה קובל. עדי אלדר, ראש עיריית כרמיאל. במלחמת לבנון השנייה, כ-200 טילים נפלו על העיר שלנו כרמיאל, ובמשך 33 יום חווינו ממש מלחמה, והיינו צריכים להתארגן בעצם תוך כדי תנועה. חנה משמשת כמנכ"לית עיריית כרמיאל, והייתה לה יד מאוד רצינית בכל הארגון של העיר בתקופת המלחמה. זה היה טבעי שהחליטה ללכת ולעשות דוקטורט, שהיא תיקח נושא שהתנסתה בו באופן מעשי. בעצם ההתנסות של תפקוד העורף בשעת מלחמה, או יותר נכון, תפקוד הרשויות המקומיות בשעת מלחמה. פרק נכבד בעבודה הזה על מנהיגות בזמן משבר, שהוא בעצם הגורם המכריע בתפקוד של רשות מקומית בזמן מלחמה, ששילבתי גם את התיאוריות הקיימות בעולם, יחד עם הניסיון שעברנו. אני גם מקווה, אני היום מרצה על זה בכל פורום אפשרי, מקווה שיהיה לזה יישום וזה גם יעזור. אני יכול לומר שהיום העבודה של חנה משמשת בעצם בסיס לכל עבודת העורף במדינת ישראל. כי מאיתנו באו ולמדו איך עורף צריך להתנהג, בעצם איך הנהגת העורף צריכה להתנהג בזמן מלחמה. אני מראשי הערים שממש דוחף את האנשים שלו להשכלה גבוהה. ואני הודעתי את חנה לעשות תואר שני בבוסטון בארצות הברית, באוניברסיטה אולי הכי יוקרתית בארצות הברית, בהרווארד, והיא סיימה שם את התואר השני שלה, והיה מאוד טבעי שהיא תיגש ותעשה גם דוקטורט, ואכן עומדת לידי מנכ"לית שהיא דוקטור. אני מאוד גאה על זה. רוב העובדים הבכירים שלא הייתה להם השכלה אקדמית, אצלי עשו תואר ראשון ועשו תואר שני. אני מאוד מעודד את העובדים ללכת להשכלה, כי אני חושב שזה המפתח להצלחה. הלימודים במסגרת שהתאפשרה לנו בזכות דניאל ואבישי, בסך הכל איזושהי מסגרת שהיא מאוד מאוד מיוחדת, שאפשרה לאנשים כמונו באמצע הקריירה, בלי לעזוב את הקריירה, להגשים חלום. ואנחנו ברי מזל בעניין הזה. השקענו, עבדנו, אבל את הפתח הזה לאוניברסיטה זרה, עם כל החוקים והנהלים ולחבר, באמת אני רוצה להודות לדני ואבישי, אבל לציין את זה כמשהו מיוחד במינו. בארץ מאוד קשה לעשות דוקטורט, מוציאים את המיץ בעניין הזה. בסך הכל רובנו אנשים שיודעים דבר או שניים בחיים, והצלחנו לחבר, כל 10 הבוגרים, הצלחנו לחבר בין תיאוריה למעשה, ולא להשאיר את זה רק ספר מחקר על איזשהו מדף.